מה קורה אנשים? כאן ניצן, ותודה שחזרתם לסרטון שלי, היום זה סרטון של פוקימון גו, וכאן איתי שני בטלפון, אני מדברת איתה עכשיו. היי שני. עכשיו אנחנו מדברים ואנחנו נוסעים לים, ואין אינטרנט. אומייגאד, אז אני מנסה לסדר את האינטרנט. אינטרנט. עכשיו האינטרנט עובד. ובינתיים רק רטטה קרוב. אתמול היו כמה פוקימונים שעשיתי להם, שתפסתי, למשל אלקטרוד ב-398 CP, ואת המגנטון הזה שאני עשיתי לו חיזוק ורייהורן וכל מיני אחרים. אז אנחנו מתי שיתקרבו פוקימונים נורמליים ובאמת פוקימון שאנחנו צריכים, נחזור אליכם. הרגע התקרב אליי 56 CP אבל... למה אני לבשתי כפכפים, אני יוצאת. אוקיי, אז הפוקימון מחליט לא לעבוד לי. כן, קרבי. כן, יש בעיית! יופי! איזשהו ילד צרח לנו אם אנחנו משחקים פוקימון, אז פוקימון לא עובד לי. וגם אתה מזיק לנו לבריאות. מאוד. איזה כיף. כבר אני מרגישה שיש לי רעל בלב. אז הפוקימון לא עובד לנו וזה די מעצבן. אמור להיות כאן אינטרנט. יש לי פוקימונים יותר שווים ממה ש... לא. לכן אלקטרובאז. לכן אלקטרובאז. אלקטרובאז. מי זה אלקטרובאז? יש לך את אלקטרובאז פעמיים, עזבי. האינטרנט לא. פעם אחת. שבקע לי ביצה, זה לא נשמע טוב. אמור להיות כאן אינטרנט. מעניין אותך. אני לא יודעת מי יש לי, ותגידי לי אם הוא טוב. בוא נראה אם האינטרנט עובד. האינטרנט לא עובד. יש לי. סוף הפוקימון התחיל לעבוד לי, התחיל לדפל לי. עכשיו אנחנו נפעול. קיצר פגשנו קודם ילדים מוזרים. שאלו אותנו איזה רמות אנחנו, שם ילד ברמה 16. כן, ואיתי התקרב. עולים ד'. יש כאן ילדים שמשחקים עם זה כאן אבל סבבה. אבל זה יהיה רק למי שכאילו, זה יהיה רק למי שגר בקריות. מי שיכול הוא לבוא אלינו, בגלל שאנחנו מתח שערת תל אביב. חבי העולם תסתכל אותנו בכל מקום. בינתיים אפשר לראות. אז כן, אני אצלם לכם רגע. הנה, זה המחק שאני הכינה. נראה ככה. הנה, ואפשר גם למחוק אותו, אבל זה מה זה מרגיש. אנחנו לא יכולים להראות לכם את הפרטים שלנו. יואו, אבל איפה את קנית את הסובלים האלה? וכמה? איפה? זה ככה. לא
הוא ברח לי. אלה הפוקימונים שיש לי שאני רציתי אליהם. אבל יש לנו ביוטיוב קוראים לפניתי מפחד. למה זה לא עושה פולפיקס? יש לי את פולפיקס. תפסתי היום בבית שלי. תעלי למעלה, תראי להם את השאר. יש לה דבר ראשון את איבי ו-160 ספים. תעלי למעלה, יש לה את מגמר. רגע, יש פוקימון. יש לי פוקימון. אנחנו יכולים לתפוס המג'יק הארב הזה במחסור. כן, ה-GPS, ה-GPS בינתיים הוא עובד. היא לא זזה, אז יש כאן נראה לי אנחנו יכולים להילחם. יש לי את זה ברמה אנחנו תופסים את מג'יק הארב. לא יודעת. יס. 14 פיפי, אבל אני צריכה אותו בשביל לפתוח אותו על גרידוס. שזה הניבולב של סקווירטל! קרוב אלינו. אתה רואה אותו אבל על המסך. לא, הוא לא על המסך, הוא קרוב. מה, גם אתם בפוקימון? כן. אתם כחולות? אנחנו בקבוצה הכחולה. כמונו. אנחנו בבניין שם. שיט, סקווירטל להתקרב. בואי. בואי דבר ראשון לסובב את התחנה. איזה יום כל אחד זה מפלטל. אוקיי, ונחזור למקום שלנו. ותראו מי בא לבקר, סקווירטל הגיע. כן, אני נרגשת מזה. שים לו רסברי. סקווירטל. אני מה זה מקווה שאני צריכה לתפוס. זה כדור חמישי. זה הכדור הראשון. בכדור הראשון זה נתפס לי. השישי כבר. כדור ראשון, זה כבר הכדור השישי, נו. סקווירטל נתפס לי, אני הולכת לעשות כמה סיפי יש לך? טרנספר. ל-110. 85. יש לי כבר סקווירטל, יש לי אומייגאד, זה כבר איבי. כדור שביעי. איבי. כדור שמיני. את צוחקת עליי. כן. שימי לו רסברי. כבר עשיתי לו. שימי לו עוד פעם. אומייגאד. שימי לו עוד פעם רסברי. אוקיי, ואיבי נכנס. איבי עדיין פה. כן, אבל אני הולכת לעשות לו טרנספר. לא. בואו נראה את הוא לא נתפס, נו די. המכון הזה. כבר בא לי כדור להילחם. עשירי, זה כבר כדור עשירי. יפה. אנחנו הולכים להילחם. לא, כבר כדור. לא, הוא נעלם. לא קורה לי, נו, מעצבן אחד. אני בעצם עכשיו נלחמת תפסתי על 11 כדורים. אומייגה, אני מנצחת את ארבוק, לדעתי. כמה סיפי הוא? הוא עוד 559 ואני מנצחת אותו. הוא יותר ממני. אומייגה, ניצחתי אותו אבל מתתי. שיט, אני עכשיו שוב עם מגנטון. אני מתה, יואו. 10 סיפי רטטה. שיט, הפסדתי. אני אבל הוספתי למכון, זה בעצם... כמה הכי הרבה סיפי שלך? בגלל שאני בקבוצה הכחולה זה מוסיף למכון. כמה הכי הרבה סיפי שלך? 555. אצלי 500. זה בעצם מוסיף למכון את הזה. כמה פעמים יש לך את איבי? זה מה שטוב. יש לי את איבי... בואי לך לשבת שם. לא יודעת כמה.
הרבה פעמים, אבל עשיתי לו טרנספר. שם, בואי נשב. איזה חייזר? איך קוראים לו? גולדן קרון. שיט! אולי אני אנצח. זה לא הוסיף כלום. בוא נעשה להם בוא נוסיף להם חיים. כן, עכשיו גו. נעשה סופר פושן. אני מנצחת בינתיים. אל תנצחי, את ככה תורידי למכון שלנו. זה המכון של הקבוצה שלי, את רוצה לנצח אותנו? יש ניצחתי! לא, אמרתי. יש לך את רדיקט. עכשיו שאני נלחמת, נצלם לכם איך היא נלחמת. נו, למה אני מתה כמעט? סקווירטל כבר תפסנו, הוא היה באזור כאן. אני מנצחת בינתיים. אנחנו מצאנו אותו, הוא היה כאן וגם איבי. כן, כן, ממש כאן לידינו. אני כמעט ניצחתי. איבי קרוב, אנחנו תפסנו, ממש הרגע. איפה? זהו, נלחם? לא, עוד לא. איפה החמוד שלי? סבבה, הבנו שהוא חמוד. אבל איפה הוא? הוא היה כאן אבל. פה? כן. ישר כאן לידה. ניכנס לפוקימון. אני בפוקימון. שיבואנה! כאן היה סקווירטל ואיבי. לא. אז זה היה הסרטון, אם אהבתם תעשו לייק, אם לא אהבתם תעשו דיסלייק ותגידו לי למה לא אהבתם, תשתפו לחברים. יש לי רק פוקימון אחד. תשאירו תגובה, למה זה עוזר לי כל תגובה וכל צפייה שלכם. תודה רבה שצפיתם.